ספרו בגויים את כבוד כל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני מולל בהוד ונורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואשכב אדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז וחדווה במקומו, אבו לאדוני משפחות עמים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לפניו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, חילו מלפניו כל הארץ, אף תיכון תבל בל תימוד, יצמחו השמיים ותגל הארץ, ויאמרו בגויים אדוני מלך, ירם הים ומלואו, יעלות השדה וכל אשר בו, אז ירננו עצי הים, כי לפני אדוני כי בא לשפוט את הארץ, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, ואמרו ראשנו אלוהי אישנו, וקבצנו והצילנו מן הגויים, להודות לשם קודשך, להשתבח בתהילתך, ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, ואמרו כל העם אמן והלל לאדוני, רוממו אדוני אלוהינו, וישתחוו לאדום רגליו קדוש הוא, רוממו אדוני אלוהינו, וישתחוו להר קודשו כקדוש אדוני. נורא אלוהים מקדשך, אל ישראל הוא נותן עוז ותמות שמות לעם, ברוך אלוהים נגיד ממשפחת ישראלוב, אנחנו בעזרת השם לפני שנגיד את הברוך שאמר, אנחנו נכבד את החתן שלנו, את אוריאל ישראלוב, להנחת תפילין, לברכת הציצית רבותיי. בואו נקבל אותם במחיאות כפיים רבותיי, כבוד הגדול. שימה טוב, מזל טוב, מזל טוב, שימה טוב, שימה טוב, מזל טוב, מזל טוב, שימה טוב, הגלנו. שימה טוב, מזל טוב, מזל טוב, שימה טוב, שימה טוב, מזל טוב, מזל טוב, שימה טוב, שימה טוב, מזל טוב, מזל טוב, שימה טוב, הגלנו. נברך עם ברכת שהחיינו. כן, אז בכבוד, אוריאל, ברוך, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. רבותיי, אנחנו עכשיו נשמע את ברכת הנחת תפילין של אוריאל בקול רם רבותיי, שהגיע ברוך השם, זכה להגיע ליום מרגש הזה. אז ברוך בכבוד בקול רם, ברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. אמן. בואו נקבל רבותיי את דוד היקר שלנו, דוד יעקב פירו, בכבוד.
הכהנים ולגויים, להודות לשם קודשו ולשתבח ותהילתך, ברוך אדוני אלוהי ישראל מן העולם ועד העולם, ואמר כל העם אמן הללויה, כל אלה שמעת עליה הללויה. יוצר בגלות מזמור, אשר אלוהים יכולים לברכנו, ירא פניו ותנו סלע, לדעת בארץ דרכך, וכל גויים משועתך, וכוכבים אלוהים וכוכבים כולם. ישמחו וירננו אלוהים, כי תשפוט רבים משור, ולבין בארץ דרכך סלע, יודו חכמים אלוהים, יודו חכמים כולם. ארץ נתנה גולה ואחר אלוהים, והודו כל ארצי הארץ, ברוך שאמר ויעל, ברוך כל המעשה, ברוך בזה וקיים, ברוך זה בראשית, ברוך נעשה שמו הגדול, ברוך אתה אדוני, מלך מהולל, בתשבחות, תזמור לתודה ראו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה ובואו לפניו ברננה, זהו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה, חזורתיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו, יהי כבוד אדוני לעולם, ישמח אדוני במעשיו, יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. ממזרח שמש עד מבוא מול על שם אדוני, רם על כל גויים אדוני על השמיים כבודו, אדוני שמך לעולם אדוני זכרך לדור ודור, אדוני בשמיים מכין כיסאו מלכותו וכל משלה, ישמחו השמיים ותגל הארץ ומרוב גויים אדוני מלך, אדוני מלך אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד, אדוני מלך עולם ועד, עבדו גויים מארצו, אדוני יביא רצת גויים אין מחשבות עמים, רבות מחשבות בלבי, שבהצעת אדוני תקום, הצעת אדוני לעולם תעמוד, מחשבות דבו לדור ודור, כי הוא אמר ויהי וציווה ויעמוד, כי בחר אדוני בציון יבא למושב לו, כי יעקב בחר לא יהיה, ישראל לתגולתו, כי לא יטוש אדוני עמו, ונחלתו לא יעזוב, ואורך ומכפר עוון, ולא ישחית ברבן נשיב אפו, ולא יחל חמתו, אדוני יושיע, המלך יעננו, ביום קוראנו, אשרי שבביתך, עוד יעללוך סלע, אשרם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו, תהילה לדוד דור ממך אלוהי המלך, מברכך שמך לעולם ועד, בכל יום מברכך, והללה שמך לעולם ועד, גדול אדוני מולל מאוד, ולגדולתו אין חקר, דור לדור ישבח מעשיך, וגבורתך יגידו, הדר כבודותיך, ודברי נפלאותיך עשיך, ועזוז נוראותיך יאמרו, גדולתך ספרנה, זכר רב טובך יביאו, וצדקתך ירננו. ובן אדם שם תשוע, יצטרופו יצולת נתו ואמרו, עבדו ישנך, אשר של יעקב ועזרו, ציבור על אדוני רב, עושה שמיים בארץ, ותחייב כל אשר רב, שמלמד לעולם, עושה שפת הארץ, ותתנכם לרגעים, ותתנכם לנפטורים, אדוני בוקע, אדוני סביב גפים, אדוני יוצריקים, אדוני שומר גרם, אדוני יוצר ביתים לפני קראתו מיעמוד, ישלח דברו ויאמצם, ישבו חסד ומים, מגיד דבריו ליעקב, וקבעו משפטיו לישראל, לא עשה כן לכל גוי, משפטים בל ידעו, הללויה, הללויה, הללו את אדוני מן השמיים, הללו במרומים, הללו כל מלאכיו, הללו כל צבאיו, הללו שמש וירח, הללו כל כוכבי אור, הללו שמי השמיים והמים, אשר מעל השמיים, יהללו את שם אדוני, כי הוא ציווה ונבראו, ויעמידם לעד לעולם, חוק נתן ולא יעבור, הללו את אדוני מן הארץ, תנינים וכל תאומות, אש וברד שלט ופיתור, רוח שרה עושה לברו, הערים וכל גבעות, אש שמרים וכל ארזים, וחייב וכל בהמה, רבב וציפור כנף, מלכי ארץ וכל לאומים, שרים וכל שבטי הארץ, בחורים וגם בתלונות, זקנים ובנערים, יעללו את שם אדוני, כי נשגב שמו אל הודו, הודו על ארץ ושמיים, והרם קרן העמות, הילה לרום חסידה, לעשות את כמעט הגויים, לאזור מונה ותקציבים, לעשות בהתפתחות, על הרום חסידה, הללויה. לך אדוני גדולה וגבורה והתפארת,
והנצח והעוד. כי כל בשמיים ובארץ לך אדוני הממלכה והמתנשא לראש, והאשר והכבוד מלבניך ואתה מושל בכל, ובידך כוח וגבורה, ובידך לגדל ולחזק לכל. ואתה אלוהינו מודים אנחנו לך ומעללים לשם תפארתך, וברכו שם כבודך ומרום על כל ברכה ותהילה. אתה הוא אדוני לבדך, אתה עשית את השמיים שמהשמיים וכל צבא הארץ וכל אשר עליה, הימים וכל אשר בהם אתה מחיה את כולם, וצבא השמיים לך משתחווים. אתה הוא אדוני האלוהים אשר בחרת באברהם וצום ומחסים את השום אברהם וצאת לבוא למה לפניך וחרות עם הברית לתת את זה כנעני תקיים מורי וחליטי ויבוצי והרגשתי לתת את זרעו ותקם את דברך וכיצתי כאן ככה ותונע ותן במצרים ואת הקטן שמרת על ים סוף וליתן אותו תומבתי ובכל עבדיו ובכל המרצות כדת כיסיתו עליהם ותעז לך השם כיום הזה וים בקעת לפניהם ויעברו בתוך הים היבשה ואת רודפיהם מסתרת בגבולות כמו אבן למים עזים ויושע אדוני ביום ההוא את ישראל ביד מצרים וירא ישראל את מצרים על שפת הים וירא ישראל אל ההודעות הנפלאות ואוי כל הנשמות ריבון כל המעשים ובחירים ושירי זמרה מלך על חיי העולמים אמן. יתגדל ויתקדש שמך רבה בעלמא תברך ירבותה וימלך מלכותה ויקמר בוחנה ויקרב משיחה בחיי חול וביום וחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יש שמך רבה מברך לעולם ולעולם היה יתברך ויתבר ויתבר ותרומה ונושא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמלך קודשה בריחו לעילה מכל ברכתה שירתה תשפחתה ונחמתה דאמרת בעלמא ויאמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני על מלך העולם יוצר ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל אמיר לארץ ולעזרים עליה ברחמים ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה וראשית מה רב ומעשה אדוני כולם ברוך מה עשית מלא עד קניינך מלך ומם לבדו מאז המשובח והמפואר והמתנשא ממות עולם אלוהי העולם ברחמיך הרבים רחם עלינו אדונו צמצום משגבנו מגן אישנו משגב בעדנו אל ברוך גדול דרך ועד זרי חמה טוב יצר כבוד לשמור מאורות נתן סביבות וזו פינות ציבות קדושים וממי שאתה תמיד מספרים כבודנו קדושתו תתברך אדוני אלוהים משמל ממעל ועל הארץ ותעלה כל שבח מעשה ידיך ועל נאור ירושלים יצרת עמך ברוך הסלע תתברך לנצח צורנו כן בגואלנו
הגיבור ונורא, קדוש הוא, וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, ונותנים רשות זה לזה להקדיש אותו מנחת רוח, בשפה ברוח ובנימה. קדושה כולם כרדונים בהם ואומרים מהירה, קדוש, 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו, באופנים וחיות הקדוש בארץ גדול מתנסים, לעומת השרפים, לעומת המשבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו, לאל ברוך נימות תיתן בורא רפואות, תורת תהילות, אדוני נפלא עולם ולא תדבר יכולים לפעמים מעשה בראשית, כאמור לעשור גדול כי לא נפתו, ברוך אתה אדוני שיוצא בנות, צריך שונים על האחרונים דבר טוב וקיים, אל אמונה רוב ולא יעבור, אמת שאתה אדוני אלוהים ולא אבותינו מלכנו לכבודנו, גואלנו גואלותינו יוצאנו צורכי שירותנו, עודנו הצילנו לא משמך ואין לנו אלוהים, זולתך סלע, עזרת אבותינו אתה ומעולם מגן מושיע, להם ולבניהם אחריהם בכל דור ודור, ברום עולם משתובע ומשפטה וצדקתך עד המסיירת, אמת אשר שיש בנו מצוותיה אותו עוד הרעים ודברים נעשים על ליבו, אמת שאתה עוד עולם מלך גיבור לריב ריבם, לאבות ובנים, אמת אתה ראשון ואתה אהרון ומלתך אין לנו מלך גואל ומושיע, אמת ממצרים גאלתנו אדוני אלוהינו, מבית עבדים בלילון כל עורם מרקת, וכורך ישראל גאלת, גם שוב מים בקעת, וזיתים טיבעת, וידידים אבויה ורזמן צריהם, וגם מהם לא נותר. אז עוד שמקומים ואומרו להם ונתנו ידידים, זה מאוד שעות ותשברות, ולכל ועולות המלך אחרי וחיה, רב וניסה גדול ונורא, משביל גאים עדי הארץ, ובשולים התמורו, מוציא עשירים בגן לבים, ושרתנים על המלך העונה לכל ישראל, ושבע ולרב. תהילות להם ועל הבור ומאורה, ראשי עמי ישראל ונושא רב ישמחה רבה, ואמרו כולם, וחברו בית אדוני, וכמור נדע בקודש, נורא תהילות הסופלת, שירה חדשות ובחור גדולים ושמחה גדול, על שפת הים, יחד כולם מדומים יחו ואמרו, אדוני לא לא עובד, ונאמר גולם לאדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. זה וידאו. אדוני שבתי תפתח ויגיד להילתך ברוך אתה אדוני אלוהינו אלוהי אבותינו אל אברהם יצחק ולא יעקב האל הגדול הגיבור הנורא אל עליון גומל חסדים תמכון הכל וצורכי חסדי אבות ומביא כל לבני בנים למען שמו באהבה מלך אשר משל מגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם אתה גיבור לא למדנה וחיים את אימתך לא יושיע מוריד הטל מחלקל חיים החסד לחיים תמכונים רבים סומך נובלים ועופר עולם ומתיר אסורים ומקיימים אמונתו לשני עפר מחבור אבל גברות ומדומה לך מלך ממין וגיים מסויר ישוע ונאמנת לו עוד מתים ברוך אתה אדוני בחיי המתים Oh
שמחה גדול, קדושים בכל יום ידנו חסלה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. וסלח אתה ברוך אתה אדוני, חנון אמר בן יסלו, רן עבודנו ונבר ידנו, ומר לגאולנו גאולה שלמה למען שמך, כי אל גואל חזק אתה ברוך אתה אדוני, גואל ישראל. רפאנו ולרפא עושים ולבשע, כי תהילתנו אתה ועלה רוח אמר פלחות תחלואנו, ולכל מחורנו ולכל מגתנו, כי רופא רחמן ונאמן אתה, ברוך אתה אדוני, רופא עולה עמו ישראל. אתה אומר לך שנים ברוך אתה אדוני, לך שנים, ובשופר אלוהינו ובצלת וגם חלואתנו, וגם צל מארבע כלפותיו תחתנו, ברוך אתה אדוני, מקבץ נמחי עמו ישראל. השיבה שבתנו כבר שנה, ויצאת עלינו אדוני אלוהינו, אבא רחמן, חוס ורחם עלינו, וקבל ברחמים ברצון לתפילתנו, כי אל שומע תפילת ותחנו נמתה מלפניך מלכנו רק אבל תשיבנו, עוננו ועננו, ושמע תפילתנו, כי אתה שומע תפילת כל פה, ברוך אתה אדוני, שומע תפילה. Start
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם שבטיכם, זקניכם ושבטיכם, כל איש ישראל תפך נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך מחוטב עצך עד שואל ממך לאורך בברית אדוני אלוהיך ובעלתו אשר אדוני אלוהיך קורא את עמך היום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורתו תורת אמת וחיי העולם נתנה בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יש כאן לוי? יש כאן לוי? יש לוי. יש? הנה לוי. בכבוד. נשמע בידי מלך העולם שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. למען הקימתך היום לא לעם והוא יהיה לך לאלוהים כאשר דיבר לך וכאשר נשבע לאבותיך לאברהם ליצחק וליעקב
הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני אדוני אלוהינו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורתו תורת אמת וחיי העולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. דוק על הקדוש, אנחנו נעלה רבותיי את העלייה השלישית. מים לו את החתן שלנו אוריאל ישראלוב בן אפרים השם עמכם. יברכך השם. ברכו את אדוני מבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. כי אתם ידעתם אשר ישבנו בארץ מצרים ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם ותראו את שיקוציהם ואת גילו לב אצבע אבן כסף וזהב אשר עמהם ונשבחם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבוא פניהם עם אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים בהם ונשבחם שורש עורר ראש ולענה והיה בשמו את דברי העלה הזאת ויתברך בדברו לאמור שלום יהיה לי כי בשרירות ליבי ילך למען שפות אהבה את הצמאה לא יובע אדוני סלוח לו כי אז יעשן אף אדוני וקנאתו באיש ההוא ורבץ בו כל העלה הכתובה בספר הזה ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים והגדילו אדוני לרעה מכל שבטי ישראל ככל עלות הברית הכתובה בספר התורה הזה ואמר הדור האחרון ביניכם אשר יקומו מאחריכם ואנוכי אשר יבוא מארץ רחוקה וראו את מכות ארץ אויבת החלואיה שחילה אדוני בגופרית במלח שרפה כל ארצה לא תזרע ולא תצמיח
את ברית אדוני אלוהי אבותם אשר קראתי עמם והוציאו אותם מארץ מצרים וילכו ויעבדו אלוהים אחרים וישתחוו להם אלוהים אשר לא ידעו ולא חלם להם ויחרב אדוני בארץ ההיא להביא עליה את כל קללה הכתובה בספר הזה ותשב אדוני מעל אדמתם באפס רמה ובקצף גדול וישליכם אל ארץ אחרת ליום הזה הנסתרות לאדוני אלוהינו והנגלות לנו ולבנינו עד עולם לעשות את כל דברי התורה הזאת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי העולם נמצא בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יתגדל ויתקדש שמי רבה לעלמא דברך חירותי וימליך מלכותי ויצמח ולקנא ויקרב משיחי וחייכון וביומכון ובחיידכון בית ישראל בגלה ובזמן קריבה ואמרו אמן. יש מרבה מברך לעולם ובאמת מיה יתברך וישתבח ויתבר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ברכו לילה מלכות ברכתה שירתה תשבחתה ונחמת דאמירן ועלמה ואמרו אמן. אדוני ברוך מעתה ואדוני משבח אבותינו הקדושים אברהם יצחק ויעקב משה אהרון יוסף ודוד ושלמה. הוא יברך את השם הטוב את אוריאל בן שרה מלכה אדם ויזכה אותו לגדול לטובה לחופה ומעשים טובים. כל אשר יעשה ישכיל ויצליח מתוך נחל והרחבה יזכה להיות תמיד חכם גדול בישראל. השם יהיה לתפארת המשפחה אמן כנראה. מיקרופון תסתובב לאבא בעונשו של זה Shall I
שאני אוהב לספר אותו בטקס הבר מצווה, ואצל אוריאל אמרתי אני אחזור על הסיפור הזה כי זה כל כך מתאים לו. רבי יונתן אייבשיץ, הוא היה ילד קטן, וכשהוא היה ילד קטן הוא כבר היה ילד צדיק, היה התנהג כמו שצריך. ואחר כך, כשהוא היה בר מצווה וגדל, בכלל נהיה אחד הצדיקים הגדולים בעם ישראל, בעל היערות דבש. אז שאלו אותו, בתור ילד קטן, איך אתה לא היה לך יצר הרע, אתה כל הזמן התנהגת יפה? כי אנחנו יודעים שילד עד גיל 13 יש לו מה? רק יצר הרע, נכון? ואחרי גיל 13 מגיע גם יצר הטוב. אז שאלו אותו, איך אתה היית כזה צדיק עוד לפני שהגיע יצר הטוב? אז הוא אמר להם ככה, כשהגיע היצר הרע, כשהייתי לפני גיל 13, אמרתי לו, יש הלכה שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק. אני צריך כדי לשפוט, לשמוע שני צדדים, אני לא יכול לשמוע רק צד אחד. אני לא יכול שאתה, יצר הרע, תבוא ואני לא אשמע את השני. מי זה השני? יצר טוב. חכה פה עד שיבוא היצר הטוב, נשמע את שניכם ונחליט מביניכם מי הצודק. אז עד גיל 13 לא הקשבתי אליו. בגיל 13 כשהגיע היצר הטוב ושמעתי את שניהם, בכלל ראיתי שיצר הרע מדבר שטויות. למה אמרת לי לספר את הסיפור הזה? כי אוריאל גם נראה לי שלא היה לו יצר הרע עד גיל 13. לא היה, נכון? גם, כאילו הוא שם אותו בממתינה. אז אני אומר, אם ככה זה הוא היה בלי יצר הטוב, מה עכשיו שיצר הטוב מגיע אליו? בכלל לא הולך. תמיד היה מבקש את זה לעוד אחד. אז בעזרת השם, הוא יהיה אחד התלמידי חכמים הגדולים בישראל. הוא ורן בכור בעזרת השם יהיה גדולים. אמן. ובעזרת השם, מתוך נחת והרחבה כל המשפחה, אמן כן יהי רצון. בשורה.
רבותיי, אצלנו זה רבותיי, שמחה בתור שמחה. אנחנו עכשיו בבוקר כולנו בהנחת תפילין, לאחר מכן אנחנו נגיד מזל טוב למשפחת ישראל, לדוד שלה היקר אמנון, ברוך השם, השם זיכה אותו להכניס את הנכד שלו בעזרת השם תחת הברית, שהיום בעזרת השם אנחנו מקבלים עוד חתן אחד בעזרת השם אחר הצהריים, שהשם ייתן לו הצלחה בכל מעשה אדם, שיגדל בעזרת השם בדרך התורה, שהשם ייתן לו בריאות איתנה, ואתם תראו נחת ממנו בעזרת השם, וגם בעזרת השם נברך את אבי הבן שנמצא גם איתנו רבותיי, שבזכותו היום אמרנו גם איש בגלל שהחתן היה איתנו. אני רוצה לברך את כל האורחים, שכל אחד ואחד יזכה לשמח ובעזרת השם להיכנס תחת לחופה, לבריתות, מרמיזות בעזרת השם, שכל אחד ואחד מהילדים שלכם יזכו לעשות את השמחות האלה ואנחנו נשתתף. אני רוצה רבותיי, רוצה לפתוח את הערב, מי אם לא עם הרב שלנו, כבוד הרב רבי יוסף. אמרו לך, הרב רבותיי, יוסף רבותיי, שליטה, הגאון, הרב הראשי של אור יהודה, שבעזרת השם מחזק את הקהילה שלנו. אנחנו בעזרת השם כולנו ביחד הולכים ונתמוך בעזרת השם כמו שתמכנו בפעמים הקודמים. גם הפעם רבותיי הוא עושה המון למען הקהילה שלנו, המון למען הקהילה הבוכרית, ובעזרת השם שהשם ייתן בסייעתא דשמיא להנהיג ובעזרת השם להעלות את כל הבוכרים שגרים באור יהודה רק מעלה. בוקר טוב רבותיי, קהל קדוש, בוקר טוב לכולם. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. תודה רבה במצווה שלנו, שכמו שאמר הרב דניאל, כמו שזכינו לראות במצווה שלנו, כן, זכינו לראות בחופתו, בעזרת השם, יגדל מעלה בתורה. רבותיי, אומרים לילד בר מצווה. בר מצווה, מה זה בר מצווה? בר בארמית זה בן. בר זה בן, נכון? איך אתה אומר בת מצווה, איך אתה אומר לה? למה אתה לא אומר בן מצווה? למה אתה אומר בר מצווה? תגיד בן מצווה. נו, למה אתה לא אומר את זה? למה בר? בר אומרים בגמרא שברא רע דאבוה. מה זאת אומרת? הבן זה הרגל של האבא. מה שעושה הבן, מכוח מי הוא עושה את זה? מכוח האבא. הבן עכשיו אחרי מצווה רבותיי, הוא הכוח של מי? הוא הכוח של האבא שלו. עד היום כל העבירה שהיה עושה הולך למי? הולך לאבא. לכן מה בירך איפה? איפה? ברור שפטרני. מה? ברור שפטרני? נעמדות את זה. אבל התורה באה להגיד לנו תמיד הילד, גם אם חס ושלום לא הולך בדרך אחי בשאבא רוצה, תמיד מה הוא נקרא? הוא נקרא הבן של מי? של אבא שלו. ולכן הוא נקרא בר
מצווה. הבן של מי? כל הזמן הוא צריך לעבוד אחרי מה? אחרי המצוות. אז בעזרת השם, שתזכה לעלות מעלה בתורה, כמו שבן האחיך הגדול, בלי עין רע כבוד יוסף, עושה חי בלימודו, עושה גם אתה בלימודך חי אל חי, שהמשפחה כולה תראה לך נחת, עושר, פרנסה, בריאות, שנזכה כולנו, כמו שאמר דניאל, בעזרת השם עוד השנה, רבותיי, לראות משיח צדקנו בקרוב ממש. נזכה כולנו להיכתב ולהיחתם בספר החיים טובים וארוכים. וכן יהיה רצון ונאמר רבותיי, אנחנו לא נמשוך, אנחנו מיד ניתן זכות דיבור. מי אם לא רבותיי? הרב הקהילה שלנו, קהילה הבוכרית, שמנהיג אותנו לפי רבותיי מנהגים של אבותינו, אמותינו רבותיי. מי אם לא את הרב אליהו שליטה? בואו נקבל אותו בכפיים רבותיי. רבותיי, אני רוצה להגיד שאני מאוד מאוד גאה באדם כזה שזכה ברוך השם לזכות אותנו בספרים הקדושים שהוא מוציא לאור. רבותיי, מי שקורא מהספרים שלו איזה חוכמה, איזה מנהגים רבותיי, מאיפה קיבלנו, זה דברים, זה משהו לא בעולם הזה. אני רוצה רבותיי לתת זכות דיבור לרב שלנו, בואו נשמע אותו. בוקר טוב לכולם, חי יקרים, בוקר טוב, משהו קטן, בעזרת השם וזה סיימנו קודם כל, נגיד דבר תורה אחד קטן ואז מאחד. על מה חרבה בית המקדש? על זה שלא הזכירו את שמי בתחילה. צריך קודם כל להזכיר שם השם בתחילה. כשאנחנו בבוכרים יושבים על השולחן ורוצים לדון על כמה נושאים, מה אנחנו עושים? פותחים את הידיים ואומרים אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברק את עמו בשלום. למה עושים את זה בהתחלה? כי הגמרא אומרת למה חרבה ירושלים? בגלל שלא הזכירו את שמי בתחילה. כשאתה יושב לאכול, לשתות וליהנות, קודם כל את מי תזכיר? את בורא עולם. אז בוכרי מה עושה כשיושב על השולחן? מה הוא מזכיר? אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אנחנו לא מחריבים בית המקדש, אנחנו בונים בית המקדש. אני רוצה לאחל למשפחה המדהימה הזאת. נהניתי חבר'ה באמת. אני הייתי בתקופה האחרונה עם כמה בתי מצוות שהייתי, באמת היה מאוד שמח. הזמר, המשפחה, חבר'ה, יש חתן בר מצווה, לומד בבר מצווה, ויש חתן בר מצווה מוכן לחיים. חתן בר מצווה זה מזכיר את אח שלו הגדול, שהייתי גם בבר מצווה שלו, בעלי ביטחון אחי יקרים, בעלי ביטחון. איפה הביטחון הזה מגיע? מהדודים, מאבא, מהסבים, זה ביטחון. הוא עומד על הטבע, אני שומע בר מצווה קיבלתי, פחד מוות, אותו לא אנשים, אין ביטחון, יש לו ביטחון, אני נהנה למה. גבאי של כנסת, גבאי. חברים, כל זה מגיע מהמשפחה, מהרב דניאל, מהרב נתנאל, מהאבא הצדיק, רבי אפרים, אלה נותנים לו ביטחון. כמה זה חשוב בחיי האדם. האויב הכי הגדול בחיי האדם בנפילה שלו, מי האויב הכי גדול שלו? אחד שלו ביטחון. אין לו ביטחון, אין חיים, רק נפילות. יש לו ביטחון ואני מאחל לו שיחוז בביטחון שלו כל החיים. שיזכה הוא וכל בני משפחתו לראות בניין עד בעזרת השם. כשם שהוא נכנס היום למצוות, ככה הוא ייכנס לקופה ולמעשים טובים. יהיה רצון שנזכה להיות מאוחדים כל החיים, שנזכה לשמור על האחדות עד ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אמן. יעקב ברוך. רבותיי קהל הקדוש, תודה רבה לכולכם. אני רוצה רק להגיד משהו קטן. אני ברוך השם זכיתי שבדורנו יש אנשים כאלה שמנהיגים ומלווים רבותיי את המשפחה, את העוולות, את החודרות, ואיתנו רבותיי יושבים המנהיגי הדור שלנו, זה דוד מרחי ודוד יעקב פירו, שהשם בעזרת השם ייתן להם סייעתא דשמיא בכל מעשה ידיהם, בריאות ניתנה בעזרת השם, שיכתבו בעזרת השם בספר חיים טובים בעזרת השם. אני רוצה רבותיי לתת זכות דיבור לדודים שלי, דוד מרחי ודוד יעקב. דוד מרחי רבותיי בא אליי עכשיו אחרי תפילה ואומר אנחנו באנו לפה, הסתמכנו שאחרי תפילה יהיה פה ישר סליחות, לכן לא עשינו סליחות. איפה? אצלנו בבית כנסת, רצינו לעשות אתכם ביחד, אבל רבותיי
אני רוצה קודם כל להגיד, לפי ההלכה, בן אדם שעשה צעדים לתפילת מנחה ולא מצא שם מניין, לא היה מניין, האם הוא נחשב כהתפלל מנחה או לא נחשב? נחשב כהתפלל רבותיי, מספיק שהוא הלך לשם, רצה להתפלל במניין, אבל לא היה מניין רבותיי, נחשב כהתפלל מנחה. לכן אני אומר לך, קודם כל אני רוצה להגיד לך, עצם העובדה שרצית ועשית צעדים לעשות סליחות, כאילו עשית סליחות, זה א', ואני חושב, אתה לא צריך סליחות, אני חושב, אם אנשים כמוך כבר צריך להגיע כבר משיח צדקנו, אז אתה לא צריך סליחות. אני רבותיי רוצה לברך בשם כולם, שבעזרת השם נזכה כולנו להיות כמו הדודים שלנו, זה לא פשוט. אני רוצה לתת זכות דיבור רבותיי, קודם כל למצד לאח היקר. בוקר טוב דוסטוני הנס. אני לא שמודם שנים. אם חתם בר מצווה רחמת פרן דדימה, שבראשון. אפרים עברה. אם חתם בר מצווה שברי רחמת דדים. עוני, ליזאבים, בריס יזמים, ילדור חודומו, מיכל חודומו, אינאית. Aminoé, bravo, beveshon, dosanadi. Matchtrima, mamegum ami khatam bar mitzvah, mazal tov megim khatam bar mitzvah dosanadi. Mazal tov megim kudur modrashe, mazal tov megim kheshot voroshe, bobo bioshe dosanadi. Mo vaqti brit kardin mo ba, akhdol mos kardin khdo anda mo brit kardin, ilan to tfilbana resim, darbo bumrot mo resim dosanadi. حاضر هم میگم اشتیا اخدا التباس میکنیم که به تویش به یک زیر هم اشتیا به همین تویش برسیم به مراد برسیم دوستان عزیز اخدا التباس میکنیم همین خطا بریم میسویلیم بیرید کنیم ما باید هاروی کلان شویم میشویم شوه ما یه در خواندنش دیدیم این بچه که هم خیلی خواهلی هم داره که با ایرید کنیم خدا خیلی یک هاروی کلان بشه دوستان عزیز اخدا التباس میکنیم به تو بودیم خطا بریم یا بر کی میخواد دختر خدا کی میخواد داماد کلین کی میخواد خانه حولی کی میخواد خدا تیغ دوستانی خدا اتباع کنیم که خودی همین خطر بر میتونه سالها رفت صحت سلامت خانه گشته میاد دوستانی دل برام خدا شروع به امیدیه همه که او خداوند بریود از آقا دیگه خانه صحت سلامت میبریم دوستانی صحت سلامت خانه داره میگه چه مراد مقصد داریم مراد مقصد برسیم اینا به همین فایده خطا بر نیست به مراد مقصد رسیم چه کی مراد داره به مراد مقصد کدوم مراد خیلی داره رسیم آمین אח שלי אפרים לפני כחודש, חודש וחצי היה באוזבקיסטן ונכנס לאיפה? לבית עלמין נבואי. אני אישית רבותיי אומרים שם אדם הולך בפניו זה ידוע וברוך השם איפה שלא הייתי בגרמניה, בארצות הברית, באוסטריה, בווינה, איפה שלא הייתי אין אחד שלא מכיר משפחת פירו אבל רבותיי את זה עוד לא ראיתי. הוא מגיע לבית עלמין נבואי נכנס קבר, עכשיו מגיע לקבר של סבתא ליזה, מגיע ומתפלל. הוא מתפלל, ניגש אליו השומר של הבית עלמין, עוצר אותו, אומר, אני יכול לשאול לך שאלה? אומר, כן. אומר, מי יהיה בשבילך יעקב פירו? אומר, למה אתה שואל? כי אתה התפללת בקברים של יוחנן דביר, ציון, סבתא ליזה, שאני אישית מטפל בהם ושוטף אותם, ויש מישהו שמחזיק את כל מה שאתה רואה פה. אומרים קודם כל לא משבחים את האדם בפניו רבותיי, אבל מקצתו אפשר להגיד. אני רוצה קודם כל להודות לאנשים כאלה רבותיי, שהשם יזכה אותם בבריאות איתנה. Сходишь куда, пока мальчик не будет, не может отвечать, то должен знать, что ты уже самый большой человек. Поздравляем. Теперь я хочу сказать, Прабхупада на горе один мужчина шел, устал, возле одного дерева, остановился там, прилег, в тени отдохнул,
поел плоды, попил воды, 2 раза отдохнул. А теперь, когда человек, сейчас говорят, даже прикурить можно, когда прикурили, даже спасибо надо сказать. Он говорит, я поел эти плоды, попил воды, отдохнул. Теперь это дерево надо сказать браха. Какой браха надо сказать? Если сказать, что вода проходит, вода проходит. Если тень, что почти тень были, тени есть. Плоды, сладкие, все есть. Как браху делать? Сделать такой браху, какое-то дерево есть, вот чтобы плодородно. Такой браху мы такие дедушки, бабушки, родители были такие, какие они были, чтобы этот мальчик тоже был, как они были. А какие были дедушки и бабушки, теперь расскажу. Один сын царя, говорит, написал афишу, кто ответит на 3 мои вопросы. Боятся? Может, не ответит. Один сначала пришел, говорит, что я могу ответить на ваши 3 вопроса. Как? Говорит, да давайте. Я хочу оценить мои коровы. Он посмотрел на золотую корону, говорит, что не покупайте, это все не бриллианты, все это стекло. Не может быть, я большие деньги хочу заплатить. Проверьте сильно, а мы сейчас. Большие деньги выручил, говорит, $500 выдают. А говорит, отвечайте на 2 вопрос. Я, говорит, заказал на коня, там, в Индии, в Китае, там, в Европе. Коня нашли мне. Оцени этого коня. Он посмотрел на коня и говорит, что я не хочу, чтобы вы прокатали за это. Это опасный конь. Как это? Я большие деньги заплатил за меня, хочу заплатить. Если я тогда ее домешанен, я форму, что я тогда смерть спасает, опять $500 ему дает. Ответьте на 3 вопроса. 3 вопрос, оцени теперь меня, оцени меня. Как я могу вас оценить? Может, вы обидитесь, я говорю, оцени меня. Он посмотрел, говорит, если меня обидите, я скажу, вы не сын своих родителей. Ты оскорбляешь меня, там сын Божий, ты оскорбляешь. Мара, мне мама. Она говорит, если ошибаешься, ты мигрант. У нас не было детей, мы тебя приютили. А он пришел, бриллиант ты узнал, коня ты узнал. Я могу большие деньги выручил, вы мне даете $500. Большие деньги, миллионы я вас от смерти спас, говорю, вы мне даете $500. Ваша жизнь, еще больше, ваша жизнь стоит мне $500 выиграть. Поэтому я узнал, что ты не сын своих родителей. Теперь вот эти дети, вы должны, я могу гордиться своими родителями. Могу гордиться своими потому гордиться, что вот эти дети действительно дети своих родителей правнуков. Поздравляю вас с этим днем. Ами Богу ему родный сын. Остальные помнишь, но подарят. Бараха, басака, великолошно подарят. Великолошно подарят. Пригласить сюда старшина Шавамлота семьи Исраилова, нашего уважаемого дяди Коли и Сон. Пожалуйста, вам слово в программе «Падать» нашего именинника. Несколько слов. Это не кажется, дядя Коля? Я помню свадьбу их. Шинихори помню. Шинихори тут по-старинному. Аланга, все я помню. Вот дожились до того времени. Вот сын, вот мой сын. Уже, считай, он члены мужчины сегодня. Я желаю счастья, здоровья этой семье, чтобы он всегда радовал родителей, старших, дедушек, бабушек. Всего наилучшего тебе пожелаю. Я много говорить не буду, чтобы ты был самым хорошим, большим равом, чтобы мы тобой гордились всегда. Всех благ вам, здоровья этой семье. Кто здесь сидит, пришли, спасибо большое.
Все уважение. Вам всем здоровья, удачи и счастья. Всего наилучшего. Я хочу сказать, что Аланга, то, что он сказал, Аланга, у меня была первая дочь, выходила замуж, первая дочь, я не она не открыла. Я взял Аланга, как бухарский там мы делали, причем здесь сделали Аланга. Все уроды, все. Нет, он простым. Да. Господь, я помню, я люблю, как показал. דרגי уважаемые гости, אני רבותיי רוצה להגיד לכם משהו קטן שאתמול מאוד מאוד התרגשתי. האחיין שלי אוריאל שולח לי הודעה ואומר לי, דוד דניאל היקר, היום יום הולדת שלי לפי העברי ואני רוצה לברך אותך באופן אישי. רבותיי, איזה ברכות. אני פשוט התרגשתי, עצרתי כל העבודות, יצאתי החוצה והקשבתי מילה במילה כל מה שהאחיין שלי התחיל. אני רבותיי רוצה לברך אותו בעזרת השם שיזכה להיות גדול, שיאיר את ישראל בעזרת השם על ידי חוכמתו, על ידי בעזרת השם הביטחון שלו, על ידי המרץ שלו בעזרת השם, שהשם ייתן לך בעזרת השם עוד מעשה עליך, תמשיך להיות כמו שאתה, שבעזרת השם תהיה נחת להורים. אני בזכותכם וברשותכם רבותיי רוצה לתת זכות דיבור לדוד אברך שלנו, דוד היקר, ובסלוח פשוט, דוד אברך. Грандиозное событие происходит. Сегодня в этом районе появился еще один еврейский мальчик, который закреплял себя мужчиной. Я рад за Мишпахат Исраиловых. Они литкадем батура, литкадем бахаим, орхашем. Среди них уже великий Бог выходит. Петимов, Сардор Авлот, Даниэлемов, Сардори, Евреторою, а что стоит? Ефраим, как-то был случай, мы ему Бухару забрали, немножко лечение сделали. Он был такой маленький мальчик, вот, пожалуйста, от этого мальчика, вот появился, что получает. Сегодня действительно великий день, потому что когда мы там делали Лиманов, все 200-300 человек ждали, как этот мальчик прочитает. Больше дальше нет ничего. А этот Сибартуро и весь Шарарит прочитал. Вы посмотрите, к чему вы пришли, слава Богу. А меня подход до мной колом еще. А меня огромный гриб плохо. И попадал в сектор, вот это знак, брик, армин, святой. То еще мне плохо. Просто мне спасибо. Спасибо. Спасибо огромное за сказанное, дорогие уважаемые. איפה דוד דוד שם? דוד דוד שם פה? רבותיי, אני רוצה לתת זכות דיבור לדוד היקר שלי, דוד דוד. רבותיי, שעשה ועושה בעזרת השם למען משפחה המון. כל מידה רבותיי עוברים דרכו. כל דבר עוברים דרכו. רבותיי, הוא דוד שלי היקר, רבותיי, לכל אחד נותן יחס אישי, כאילו זה הילדים שלו. וזה מתחיל מאיפה? מרגע שאתה נכנס לבית חולים, מתחיל מהשומר עד היציאה רבותיי, עד אתה מבין, כולם יודעים מי אנחנו ואיך אנחנו שייכים לדוד היקר. אני רוצה קודם כל להודות לך שהשם ייתן לך בריאות איתנה בעזרת השם. תמשיך כמו שאתה, אנחנו מאוד אוהבים אותך, אתה בן אדם מיוחד, בן אדם אתה פשוט יוצא דופן. ואנחנו רוצים בעזרת השם שתברך את החתן שלנו בעזרת השם בכל הברכות, כן ירצו ונאמר אמן. מזל טוב. מזל טוב וברוך ביום.
קניין בפלוגים בסינים מודע, ונעולים מדע, שקניין בלמיון דורש בנצור נתן. מה הם שוקלים בישראל? מה שכנה פתר מאוד רמות? מהו, כמו שהחלומה בשביל. מה פתר מאוד רמות? מהו, אינגל דורש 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 רבותיי, אני רוצה להגיד, זה סבא באמת מיוחד. מאיזה בחינה? אצל סבא הזה אין דבר כזה לא. אין דבר כזה. מה שאתה מתקשר, אפילו באמצע עבודה הוא. עכשיו אנחנו צריכים טרמפ לקחת ילד לבית ספר, ילד לגן, ילד לשבא. עכשיו הוא יגיד, לא, אין דבר, אין, אצלו אין דבר כזה מילה, אין. אגב, אני רוצה להגיד לכם שהחתן שלו אפרים קם כמוהו. לא סתם אומרים, דברות לסוף דם משהו, שלטו שזה שם. אפרים רבותיי, זה מה שלי, אין לו דבר כזה, אין. באמצע לה, תגיד, אפרים, אני צריך ככה, הוא יבוא. זה אפרים רבותיי, זה מיוחד. אני רוצה להגיד, אני חושב שהשם באמת נתן לנו מתנה שהלוואי שאני אזכה לחתן כזה כמו אפרים. עכשיו רבותיי, אנחנו ניתן זכות דיבור רבותיי לסבא יקר, סבא רחמים מוטייב. שלום כולם, בוקר טוב כולם, עם מזל טוב כולם. אני רוצה להגיד לך שעוד יאמר חודשים ברוסקי, дорогие родственники, дорогие кудо, вот что Соломат, он то Рахмат, Соломат, а кукушку это? Разговор потом. Я хочу поздравить своего внука, нашего внука, бар-мицва, мазал тов. Он уже мужик, гевер, мужик. Вот как сегодня сейчас сказал, дядя Коля сказал, даже другой дядя сказал, если 9 человек будет, одного не будет, уже не считается за армию. А он сказал, вот, ты сейчас уже мужик, гевер, я хочу сказать тебе мазал טוב, אלוהים בחתונה שלך, מה שאתה רוצה שאלוהים נותן. שם למה חשוב, אתה צריך אבא, אמא נותן כבוד. אם אתה נותן כבוד אבא, אמא, אתה מקבל כבוד מילדים שלך. בעזרת השם. באמת זה ככה. מי שנותן כבוד, אבא, אמא, מקבל כבוד מילדים שלך. זה ככה, זה גלגל הכל. סבא, סבתא, ברכה נותן זה בונוס. רב נותן ברכה זה בונוס. אין כמו אבא, אמא, אין. באמת אני קיבלתי מאבא ברכה, אני קיבלתי מאמא ברכה. ברוך השם הכל אצלי ברוך השם. חתנים טובים, נכדים טובים, קהלה אחד טובים, כולם, אשתי גם טובה, רופא של
חשוב מאוד. אם אשתו, ובעל, בריאות, זה בשביל ילדים טובים. למה? מתי זה אבא, אמא, קוראים הכל, ברכה נותן, זה בשביל ילדים, זה טוב. אבל אנחנו חושבים, במולות רזים, אילם בתי, תביני מאוד, לא חי כדוכה. אילם, אבא, אמא, תן לי כבוד, ואתה מקבל כבוד. חזק וברוך, חזק וברוך, חזק וברוך. Дорогие уважаемые, дорогие мои, среди нас, работай, находится очень уважаемый человек. Сегодня мы все видели, как сегодня наш именинник прочитал красиво и Сефер Тору, и саму молитву, работай. ראינו כמה איזה קריאה יפה, אבל רבותיי, הקריאה הזאת, אתם חושבים שזה בא ככה מלידה? לא. יש מישהו, רבותיי, שמגיל קטן, עוד היה בכיתה א', לימד אותו לקרוא בספר תורה, לימד אותו חזנות, לימד אותו פייטנות. רבותיי, והוא יושב איתנו, זה הרב מיכאל הכהן, שהשם ייתן לו אריכות ימים בעזרת השם. אנחנו כל כך אוהבים אותו, שבעזרת השם ניפגש רק בשמחות. אנחנו מאוד מכבדים אותו. הוא לא רק, רבותיי, עזר וגידל בתורה, בקריאה את הילדים של אפרים, גם ילדים שלי, רבותיי, ואת כל השאר הילדים, כל הילדים שעוברים בר מצווה, כולם עוברים דרכו. מי שרוצה ללמוד את קריאת התורה כמו שצריך, לפי ההלכה, לפי דקדוקים, כמו שצריך, רבותיי, הנה זה הכתובת, הרב מיכאל הכהן, רבותיי, מלמד ברמה הכי גבוהה. עכשיו, הכי יופי, רבותיי, שהוא לא מלמד כמו תוכי, אתה יודע רק לבר מצווה וזהו, ושכחת, לא. הוא מלמד את היסודות, כללים, כדי שתוכל גם אחרי בר מצווה לקחת, לפתוח ספר וללמוד כל פרשה לבד. וזה הזכות, וזה הגדולה, רבותיי, לא ללמד כמו תוכי רק את הפרשה עצמה, אלא ללמד את הכללים, נותן לך כלים איך ללמוד אחר כך לבד כל הפרשיות. אני רוצה, רבותיי, לתת זכות דיבור, הוא ביקש אם אפשר לתת במקומי לפני, אז לתת להרב שלום בן מיכאל הכהן בכבוד. מזל טוב למשפחת ישראל היקרה, באמת משפחה מיוחדת ברוך השם, בן פורת יוסף, שתמיד תהיו בשמחה ותמיד תהיו באחדות בעזרת השם. כשמדברים על אחד האחים היקרים של משפחת ישראל, זה הרב אפרים, ועל הילדים היקרים, באמת יש להם הרבה תכונות ואפשר לדבר הרבה. אחד הדברים שבאמת אפשר לקחת להם את הנקודה הזאת ואנחנו נלמד את זה לחיים שלנו. הפרשה כותבת שבוע שעבר, השבוע האחרון שקראנו, הפרשה מקללת, בעליית שלישי יש הרבה קללות, וכתוב שם בסיכום בקללות למה הקללות האלה מגיעות? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. בורא עולם אומר, אתה יכול לשמור, אתה יכול ללמוד תורה, אתה יכול הכל, אבל אם אתה לא עושה את זה בשמחה, שום דבר לא שווה. כל הקללות האלה מגיעות אליך. אחד הדברים באמת שאפרים הנחיל לילדים שלו, והילדים שלו רואים את זה על הפנים שלהם, שמה שהם עושים בשמחה. אם זה לכבד, אם זה ללמוד תורה, כל דבר הם עושים בשמחה. ובאמת, בגלל השמחה הזאת, בעזרת השם יבוא עליהם רק הברכות שכתובות בתורה. זה מגיע מאבא שתמיד מכבד תורה, אוהב תורה, ילדים גם אוהבים תורה. ברוך השם, בן הבכור, רן בכור, שברוך השם גודל בעולם הישיבות, וברוך השם כל מקום שאני שואל על רן בכור, תמיד אומרים לי זה בחור מספר אחד, גם בישיבה קטנה, עכשיו הוא הלך לישיבה גדולה. ואם זה עכשיו החתן הבר מצווה שהולך בדרך הנכונה, בדרך של אח שלו הגדול, בדרך של ההורים, אני בטוח ב100% שאיפה שהוא יהיה, הוא יהיה הכי מספר אחד. למה? כי הם עושים הכל בשמחה. ובעזרת השם, שיזכו רק לשמחות בעזרת השם. ימשיכו תמיד להיות בשמחה, ימשיכו לעלות מעלה בתורה, וימשיכו לאהוב תורה, ונעשה להם ברכת כהנים בעזרת השם גם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל אהרון ובניו לאמור, כל דבר בני ישראל לאמור להם ברכה אדוני לשמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, שר אדוני פניו אליך ועשה לך שלום, ושמו את שמי בני ישראל ואני כל המשפחה, כל אחד.
מאוד בלב שמח. זכיתי למשפחה את כל הבן. ובמיוחד בסעודת מצווה, 3 שאכלו חייבים בדברי תורה. אני רוצה רבותיי לתת זכות דיבור רבותיי ליעשה שלנו, לדומה שלנו רבותיי, שיגיד כמה מילים וגם בדרך יברך את החתן שלנו, ובעזרת השם, שהשם יזכה אותו בעזרת השם, להמשיך ולגדול בתורה בעזרת השם, להיות כמו שהוא, מאוד אוהבים אותו, לכן בעזרת השם, השם תשמע בכל מעשה ידיך, וכן ירצו תודה רבה. בשם אבי הבן, חתן הבר מצווה. קודם כל אני רוצה לאחל לכולם מזל טוב, שבעזרת השם נזכה כל המסובים פה וכל מי שיוולדו לשבת בחתונה של החתן בעזרת השם. אנחנו נמצאים בימים מאוד מאוד חשובים לפני ראש השנה. ראש השנה זה יום הדין של החיים, נפתחים ספרי חיים וספרי מתים. ספרי חיים אנחנו מבינים, נכון? אנחנו חיים, נפתחים הספרים שלנו, אבל נפתחים גם ספרי מתים. מה זה ספרי מתים? זה הסבות. הסבות הגדולים שלנו באים ומסתכלים על הנכדים שלהם, פותחים, רואים מה הצאצאים שלהם. ברוך השם, אנחנו רואים פה ברוך השם, זרע קודש, זרע ברך השם. חתן, ברוך השם, שלם בדרך השם. זה לא מובן מאליו. יש הרבה יצא הרע. הדור שלנו זה הדור הכי קשה שיש מצד הטומאה, מצד שני זה הדור הכי מושלם מצד הקדושה. כמה שיש טומאה, הטומאה זה היום בידיים, מצד שני באותו יד יש את הקדושה. אתה יכול בלחיצת כפתור להגיע לקדושה, ובלחיצת כפתור אתה יכול להגיע לטומאה. זה הדור הכי מושלם שיכול להיות להתקרב לקדוש ברוך הוא. ואנחנו רואים את זה. אנחנו רואים שאנשים צמאים לתורה, צמאים לקדושה. אנשים לא מבינים בזה, אבל באדם פתאום מרגיש שומע איזה חידוש, הלב שלו מתרחב. ובעזרת השם אני בטוח שכשיפתחו את הספרי מתים, לראות את הנכדים, את הצאצאים, לראות את הדרך תורה, אז ברור שיכתבו את כולם לחיים טובים ושלום, אין לי ספק בזה. פרשת שבוע היא בדיוק קשורה לשבוע לפני יום הדין. הפרשה מתחילה בפרשת ניצבים. אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. גם הזקנים, שלא נחשוב לרגע שהזקנים הם צדיקים, אין להם דין, לא. גם הזקנים ישבו לדין. גם השוטרים שנותנים דוחות, האם נתת את הדוח כמו שצריך, אם קיבלת לשם שמיים, להציל אותו לעבר או שאתה רוצה להתנקם. זקניכם, שבטיכם, כל איש ישראל, כל בן אדם הוא מגיע לדין. אבל יש דבר אחד שאנחנו יכולים, אני יכול להגיד לכם סוד, איפה החתן בר מצווה? אני יכול להגיד לכם סוד, שאם אנחנו נעשה את זה, לקיים את שאר המצוות יהיה ממש בקלות. יש מצווה אחת, שאם בן אדם מקפיד עליה, כל המצוות האחרות יהיו ממש ככה, בקלות, יהיה לו חשק לקיים אותה. המצווה היא, ואהבת לרעך כמוך. זו המצווה הכי קשה והכי קלה. למה היא הכי קשה? כי למה שאני אוהב אותך? אבל היא גם הכי קלה. אם אתה יודע שאתה מקיים את זה בשמחה, אז כל המצוות האחרות שהוא בקלות אצלך. אתה עכשיו רוצה לעשות למישהו טובה, אז אתה אומר, ואהבת לרעך כמוך, ואתה עושה את זה בכיף. ואז אתה רואה שפתאום יש לך עוד מצוות ועוד מצוות. זה לעשות לכל התורה. וזה מה שאמר הלל הזקן, בא אליו בן אדם, אמר לו, תלמד אותי את כל התורה על רגל אחד. אז מה אמר לו? וכל מן ושניא עליך, אל תעשה לך, מה שאתה שונא, אל תעשה לך, אבל שאר המצוות זה הפירושים של זה. אז בעזרת השם, אם אתה רוצה שיהיה לך חשק בתורה, תשתדל לקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך. וכל אחד ואחד, אם אנחנו רוצים לצאת זכאים ביום הדין, אז מה אנחנו אומרים כל יום לפני התפילה, אתם זוכרים?
תשב מחוץ בצד בחושבי, בצד שחרית, ואחרי זה מה אנחנו אומרים? הרי אני מקבל עליי מצוות עשה דאורייתא, ואהבת לרעך כמוך. למה אני אומר את זה על ההתחלה? כי אם אתה לא אומר את זה, התפילה שלך לא מתקבלת. אם יש מישהו שאתה שונא אותו, התפילה שלך לא יכולה להתקבל, זה לא, יש מחסום, יש חסימה. אבל בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, נקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך, ואז כולנו בעזרת השם ניכתב לחיי טובים ושלום, והחטא בעזרת השם יהיה ללא ספק גדול לדור הבא. ילד שהוא נולד לוקח תכונות גם מאבא, גם מצד אבא וגם מצד של אמא, אבל רוב התכונות ממי הוא לוקח? הרוב התכונות לראות צד של אמא. לכן מה אומרים? גבר שרוצה להתחתן, זה הלכה, גבר שרוצה להתחתן, הוא אומר תסתכל מי האחים שלה, האחים של אמא. האחים של אמא הם אנשים מן השמיים, אנשים טובים וזה, אז תראה שבעזרת השם גם הילדים שלך יהיו כמוהו. כי למה? הילדים הולכים תמיד לפי צד של אמא. ורבותיי, רבותיי, אני רוצה להגיד שאחד מהתמונות שהוא קיבל מדוד שלו, יגאל, זה אח של שרה, שאם הוא עושה משהו, הוא עושה את זה בקפלנות כמו שצריך ומהיסוד. אין דבר כזה 50-50. אם אני עושה, כמו שצריך. ואת זה רבותיי הוא לקח מדוד שלו, אם הוא עושה משהו, הוא עושה את זה כמו שצריך. אם הוא לקח על עצמו ללמוד ספר תורה, הוא עושה כמו שצריך. אם הוא לקח על עצמו להיות גבאי בית כנסת שלנו, הוא גבאי כמו שצריך. אם הוא לקח על עצמו להיות שליח ציבור, הוא שליח כמו שצריך. אם הוא לקח על עצמו לשמור על האחים שלו, הוא שומר על האחים שלו כמו שצריך. הוא באמת עושה כמו שצריך. אבל איך הוא לקח את זה? מהדוד שלו, יגאל שלנו. אני רוצה לתת את הזכות דיבור ליגאל שלנו, שיגיד גם כמה מילים, שאנחנו לא מכבדים אותו. יגאל, אפשר בבקשה לפה, להגיד כמה מילים. אז איך אתה תצא? מה? יגאל, אבל אנחנו לא שולחים תורות, לא כמה שמוע. שלום לכם, מזל טוב לכולם. שם לא רואים, לא רואים. שלום לכולם, מזל טוב. ברוך השם, סוף סוף הגענו למצווה החתן שלנו, בר מצווה אוריאל, ראש המשפחה. אני מאחל לך שיהיה לך ברכה והצלחה, שיהיה לך רק בשורות טובות, תהיה בריא, תהיה מבורך. ברוך השם שאתה הלכת לדרך של אבא ואמא, בדרך של אחיך, רן הכוחות, ותמשיך ככה. אבל ברוך השם, קודם כל, לפני הכל, קודם כל לפני הכל, אתה רוצה משהו? לא משנה מקצוע, תלך בעזרת השם, רב, או לא יודע, מה התוכניות שלך בעזרת השם בעתיד, התוכניות של ההורים. קודם כל מהכל תהיה בן אדם. אם תהיה בן אדם, תאמין לי, יהיה לך הכל. בדרך של ההורים, כל המעשים שהם נתנו לך, כל הדברים הטובים, ואל תשכח אותם, את המצוות, את הדרך של סבא וסבתא, משתי צדדים, אל תשכח אותם, תמיד תשאיר את זה לעצמך, ובהמשך יהיה צורך. אתה תשתמש בזה. מאחל לך הכל טוב. כבר מתחיל דף חדש. כל המצוות עכשיו זה מצוות של ההורים והעבירות של ההורים, זה נכון של אבא. עכשיו אתה תגיד את זה על כל עצמך. אל תעזר. עצמך ואת ההורים שלך. שתהיה מבורך
אוריאל אבוג'ה של אפרים. חמוד! זהו, ולאחר מכן רבותיי, מה עם אחרון לכולם? שלום לכולם, בוקר טוב. זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. נגיד בשעה טובה, מוצלחת למשפחת ישראל, למשפחת מטייב. ברוך השם, אנחנו נכניס עוד נפש למצוות. אנחנו הרבה בנושא של שבעה. היום קראת אותנו בקריאה שלנו. לא נגיד דברי תורה, נגיד כלום, אנחנו נגיד פשוט לך. אני היום רוצה להגיד לך תודה על הקריאה היפה ששמעתי. פשוט היה לי כיף, תענוג, טעמים במקום, כל עלייה זה עלייה והכל במקום. כמו שאתה ככה התחלת את זה, תמשיך בדרך הזו, אל תוותר, בעיה בטוח. שתעמוד מזל טוב, לא לשכוח כמובן, ההורים, אבא שלי, סביר לעשות טוב, אדוני ודודות לכל הקהל שהגיע היום, כמובן מחזית ההורים, אבל הגיעו לפרותך. בעזרת השם שבת קטן בפתח, לקח אירוע, נשמח כולנו. עלה והצלח, המון מזל טוב, כי השם שיש לנו מצוות, ככה תיכנס לכולכם, מעשים טובים, אמן כן רצון.